הכלא בסופו של דבר לא מביא את התוצאה שהממשלה חושבת, אלא מביא חיזוק, העצמה והבנה טובה יותר ועמוקה יותר. מסר ראשון לאנשים שנמצאים בבניין מולנו הוא מאוד פשוט. גם בכלא המצפון נשאר חופשי. מסר שני לנתן, והוא מסר של תודה והערכה לבחור הצעיר הזה שבא ומזכיר לחברה הישראלית כולה שיש גבול. הגיע הזמן לשחרר את נתן ששילם מחיר אישי קיצוני וכבד חסר תקדים. פעם אחר פעם, 10 פעמים כבר נכלא בדין משמעתי בכלא צבאי. נתן נותן לנו דוגמה שחייבים כולנו להיצמד לערכים שבהם אנחנו מאמינים ולא לקחת חלק במעשה עוול, לא לקחת חלק בכיבוש, לא להשליט טרור על אוכלוסייה אזרחית. תסירו את חומת הכיבוש, תסירו את חומת ההפרדה, תסירו את כל החומות שהורסות את החברה הישראלית והופכות אותנו לעם של מיליטריזם אפל.